שלום לכולם, הגעתם ליום שמח במיוחד, יום ההולדת של הערוץ 4 שנים. כן, כן, 4 שנים, ואנחנו כבר השגנו הרבה דברים גדולים וגם השגנו דברים קטנים. כי זה ככה זה. ואני רוצה לומר תודה לכל מי שנרשם לערוץ וצופה בערוץ הזה, אתם מאוד תומכים בערוץ וזה ממש עוזר. ואני מאוד שמח לראות שאנחנו גודלים משנה לשנה ואני אשמח אם נמשיך לגדול. וזהו נדמה לי, תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם תנו לייק, תרשמו לערוץ כמובן ותגיבו. נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.